שלום ותודה רבה שהגעת לוידאו המיוחד שהכנתי עבורך. שמי אלי כהן מוידאוטיפס.TV, עוזר לך להפוך את הידע לכסף. כאן בתמונה עם בוב פרוקטור בזמן ההקלטה של ההרצאה שלו באוקטובר 2012. טיפ דקה של היום, אני רוצה לגלות לך איך להוסיף למצגת או למצגת הוידאו או לסרטון הוידאו שלך תמונות חופשיות מזכויות יוצרים ובחינם. ובכן, אני כרגע אה, מראה את מסך הפאורפוינט, אומנם פאורפוינט 2003, אה, תוכנה אה, ישנה, אבל בפאורפוינט 2007 ובפאורפוינט 2010 גם כן יש את האפשרות של לגשת למאגר התמונות של מייקרוסופט. כאן הוספתי לי את סרגל הכלים, אני ניגש להוספת תמונה, ואז אני כותב, לדוגמה, בואו רק לפני כן נוסיף שקף אה, חדש, הנה, נלחץ כאן, שקופית חדשה. אני רוצה שקופית ריקה. נחזור חזרה התמונות. אני למשל רוצה להוסיף תמונה של CD, כי אני עוסק במוצרי מידע. נלחץ על בצר, ומיד אני מקבל כאן מבחר גדול מאוד של אפשרויות של דיסקים. למשל, ערכה. או סימן של צריבת דיסק. או דיסק ביד וכולי. אם אני רוצה, בואו נוסיף שקף חדש, אני רוצה למשל כרטיס ביקור. בואו נחזור שוב לתמונות ונרשום בעברית פשוטה כרטיס ביקור, ביקור, סליחה, ואנטר. הנה, כרטיס ביקור. ואם התמונה הזו אולי לא מתאימה לי, בואו נמחוק אותה ונוסיף את זו. לא מספיק ברור, זו, לדעתי זו תמונה מצוינת. אז אני אשמור אותה. אם אני רוצה לחפש תמונה של שעון, או אפילו סימני פיסוק כמו סימן שאלה, סימן קריאה וכולי. כל מה שאני צריך לעשות זה לחזור כאן לחלון של החיפוש בפאוורפוינט 2010 או בפאוורפוינט 2007, זה נראה קצת שונה, אבל גם שם יש חלונות די דומים. להקליד את התמונה שאני רוצה, ומיד אני מקבל תמונה מהאתר של מייקרוסופט, תמונה שהיא חופשית מזכויות יוצרים, אין צורך לשלם עליה, מותר להשתמש בתמונה הזו לכל מטרה שהיא, למעט כמובן למכור אותה לאחרים. ולהעשיר את מצגות הוידאו וסרטוני הוידאו שלכם. אם נהנית מהטיפ הזה, בהחלט אני אשמח מאוד שתשלח אותו הלאה גם לחברים ותעזור גם לחברים שלך להעשיר את סרטוני הוידאו ומצגות הוידאו שלהם. ואם קיבלת את הטיפ הזה מחבר טוב, אז אתה בהחלט מוזמן ללחוץ על הקישור כאן מתחת לסרטון הוידאו הזה, אם אתה צופה בו ביוטיוב, ולהיכנס לאתר. או אם אתה צופה בסרטון הזה כבר באתר, אז תירשם עכשיו כאן בטופס מתחת לוידאו הזה, וגם אתה תקבל את כל סדרת סרטוני הוידאו טיפ. איך להפוך את הידע שלך לכסף על ידי סרטוני וידאו טיפ ומוצרי מידע. אני אלי כהן, תודה רבה שצפית וניפגש שוב בטיפים הבאים.